סיפר הרב חננאל אלרם, יש ספר שהוא כתב שנקרא אהבת עולם ההפיך בישיבת ההסדר ברמת השרון. סיפר סיפור מאוד יפה, שבעזרת השם ננסה לקשר אותו לשבת הזאת. שבת הזאת זה שבת שובה, שובה ישראל עד השם ולוקחה כי חשלת בעווניך. הוא סיפר ככה, סיפר לו, מקנה ראשון, מנהל בית ספר, קוראים לו עוזי חסון. הוא אומר שהוא היה רגיל לעמוד בפתח של בית הספר ולקבל את כל התלמידים שנכנסים בבוקר, בוקר טוב, מה שלומכם, בוקר טוב. הוא אומר שהוא ראה איזו תופעה מוזרה, הוא ראה איזו ילדה, כיתה א' ב', מגיעה תמיד עם בן אדם שנראה כמו סבא שלה, לא כמו אבא שלה. הוא לא רואה את ההורים. אז אחרי שהוא מסתכל ומסתכל ומסתכל, הוא רואה, היא באה רק עם הסבא. הוא לא רואה את ההורים. אז הוא שאל אותו, מה קורה, איפה? הוא אומר, אני לא יכול לספר לך פה על רגל אחת. בהזדמנות נדבר לשוחח, ואני אספר לך. אז הם קבעו, הוא התקשר אליו, הוא הגיע אליו. אומר לו, איפה? אומר לו, תשמע, אבא נעלם, אין אמא, אנחנו אבא. אני הסבא, אני אבא שלה. של הילדה, כן, אני מגיע איתה, אני מטפל בה. ברוך השם, טוב, זקו ברוך, מה כבודו עושה? אומר לו, כבודו גנב. מה פירוש גנב? אומר לו, אני הולך לבתי דפוס, מחטט בפחים, אני רואה הזמנות, אני רואה בן אדם, יש לו אירוע. יש לו בר מצווה, יש לו חתונה, אני רואה את התאריך, אני רואה את הכתובת, אני יודע שהוא לא נמצא בבית, אני נכנס הביתה, ואני גונב. אומר לו, אבל תדע לך, אני גונב בצורה נקייה. לא הופך את הבית, לא עושה הכל, מה אני אעשה? צריך, תראה, יש ילדה לפרנס, יש זה, לא למדתי כלום בחיים, זה מה אני יודע. בהלם, שתק, אומר לו, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. תדע לך, אני נכנסתי לאיזה בית, אני חושב שמשפחה שפה לומדת בבית ספר שלך. אני חייב להגיד לך, אני נכנסתי הביתה, לא מצאתי מה לגנוב. פתחתי את המקרר, ראיתי את המקרר ריק. אמרתי, איזה משפחה מסכנה. הוצאתי 200 שקל מהכיס ושמתי להם על השולחן. אמר לו המנהל, בואנה, אתה איש צדיק. משפט אחד אמר לו, אתה איש צדיק. לא, פה נגמרה השיחה. אחרי 3 ימים, מגיע אליו הסבא הזה, עיניים אדומות ואדמומיות ונפוחות. אומר לו, מה קרה? הכל בסדר. אומר לו, מה עשית לי? מה עשית לי? קיפחת לי את הפרנסה. אני קיפחתי לך את הפרנסה של מה? של... אומר לו, כן. אומר לו, למה? מאז שאמרת לי איזה אדם צדיק, זה מקנן בי בתוך הראש, אני לא יכול לגנוב. לא יכול לגנוב, לא יכול להיכנס לשום בית ולגנוב. הוא אמר לי, אני צדיק, אני צדיק, אני גנב צדיק. לא יכול להיכנס לשום בית ולגנוב. מספר, אומר לו, תשמע, אתה, ברוך השם, יש לך לב יהודי, פועם, שרת שם 200 שקל על השולחן. אני יכול לנסות לסדר לך עבודה? אומר לו, כן. הוא פנה לראש העיר, סידר לו עבודה, ברוך השם, לחיים טובים ושלום. כתוב בתורה, אישה כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. אחד מהעבירות הקשות בתורה של אישה סוטה. איך כתוב שם תסתה? כתוב עם סים. איך היה צריך להיות כתוב? עם סמך. מלשון סוטה, אישה סוטה. אבל כתוב בשין. למה? כותבת הגמרא שבן אדם עובר עבירה, למה? רק אם נכנסה בו רוח שטות. בן אדם עובר עבירה כי נכנסה בו רוח שטות. וככה כותב הרמב״ם בהלכות תשובה. שאנחנו גם כן יש עניין שרוצים להכות את הבן אדם עד שאומר רוצה אני. למה? כי יש יצר הרע מכסה עליו, מכסה, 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 אבל בפנים יש לב יהודי טהור. כל נשמה היא חצובה מתחת כיסא הכבוד של השכינה. כל יהודי יש לו לב טהור. פשוט מה? תיקח את השכונה שהוא גדל, את האנשים שהוא גדל, את המצבים שהוא גדל, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, זה מכסה על כל הטוב שלו. אבל יש לנו עכשיו 10 ימי תשובה, שכתוב דרשו השם בהימצאו כי ראו בהיותו קרוב. בשבת תשובה, שכותב החידה הקדוש, שאם בן אדם השבת הזאת הוא ישתדל לדקדק בכמה שאפשר בהלכות שבת, ירבה בתורה בשבת, ירבה בתפילות בשבת. שבת קודמת הייתה שבת אחרונה של השנה, וזאת היא שבת ראשונה של השנה. אז כותב החידה הקדוש, הוא יכול לתקן את כל השבתות של כל השנה כולה, שבהם הוא ישן, התפלל, לא התפלל. למה? כי כתוב בספרים, דרשו השם בהימצאו כי ראו בהיותו קרוב. המעלה של 10 ימי תשובה, שיהודי חוזר לקדוש ברוך הוא, שכל השנה צריך להשתדל להתפלל במניין. אבל בן אדם שמתפלל ביחיד 10 ימי תשובה, זה כמו תפילה במניין, אם התפללת במניין באמצע שנה.
אז יש מעלה לעשרת ימי תשובה, ולשבת תשובה. לכן צריך בעזרת השם בימים שנותר לנו, הקדוש ברוך הוא פותח לנו פתח. ההי יש לה שני פתחים. יש את הפתח מלמטה, שאפשר ליפול, אבל הקדוש ברוך הוא ישאיר עוד פתח מלמעלה. אז יהודי צריך לעשות צעד לקדוש ברוך הוא. אחרי ראש השנה, לעשות עוד צעד כלפי הקדוש ברוך הוא, כי לזה הקדוש ברוך הוא מחכה. וזה הזמן. הקדוש ברוך הוא נתן תקופה וזמן שיהודי הלב שלו יכול להיפתח. הקדוש ברוך הוא אומר, דרשו השם ימצאו, כי ראו מתי, ויותו קרוב מתי, עכשיו עשרת ימים.